שלום לכולם, כאן איתי מביזנס פוטו שואורום חיפה. חברים יקרים, שותפים יקרים, כל מי שרוצה לעבוד עם העסק הזה, לעזור לאנשים בבריאות, מגיע לו גם לטוס לאוטופילוט, לקבל אנרגיות חדשות, לקבל מוטיבציה, להבין כמה חשוב לתת לאנשים את הטכנולוגיה וגם מה אתם יוצאים איתם. אתם יוצאים עם הרבה דברים, יכין לכם פה ממש שיטה חדשה, עם פורמט חדש, עם כל מיני דברים שאף פעם לא ראיתם. אז כדאי לכולם לשמוע את הוידאו הזה, אנחנו נשמע פה בווידאו איך אנחנו יכולים להתקדם בעסק הזה, איך אנחנו יכולים להצליח, באיזה שיטה לעבוד, איך לעזור לאנשים בבריאות, וגם הכי חשוב, יש פה מבצעים חדשים, מי ששומע את זה עד הסוף, הוא יראה ויראה את כל ההצלחות וגם יראה את המבצעים החדשים. אז יאללה, בואו נתקדם. אני עושה את הוידאו למהירות של 2, שאנחנו לא צריכים את מה שיהיה כתוב, אני הולך להגיע לכל, ויאללה, ישר נכנסים לפרזנטציה, שבפרזנטציה אנחנו פוגשים פה את ז'אנה עבדולאייבה, שהיא בעצם יועצת נשיא שלה, בתוך דרגה של יועצת נשיא בחברה, והיא הולכת לספר לנו פה על אוטופילוט. תשמעי, אני ראיתי אותה, נפגשתי איתה, אישה מאוד נחמדה, עם הרבה אנרגיות, עם הרבה מוטיבציה. הם באו מקירגיסטן, שזה בעצם מקום שאנחנו עושים את האוטופילוט שם, ממקום, והם הצליחו מאוד. שתקחו בחשבון שבישראל מי שרוכש את המערכת הזו יש לו איכשהו מצב לקנות את זה, ושם זה לא. שם אנחנו מגיעים למדינה שאנשים בשבילם 1,400 יורו הסורק החדש, או בכלל 3,500 יורו כל העסקה היום, עם התוכנה, עם הכל, זה בשבילם לא יאומן, זה כמו לקנות אוטו. ממש לקנות אוטו שעולה קרוב ל100,000 לפי אולי אפילו 200,000 בכסף שלהם. בקיצור, זה ממש קשה, ועכשיו הם הולכים להסביר לנו מה הפוטנציאל של זה, מה השיטה החדשה, מה אנחנו הולכים להרוויח מכל הטיסה הזאת, ויאללה, בואו נתחיל, והיא תתחיל לדבר, אני קצת מעביר אותה, כי חשוב לי להבין שאני כבר מבין מה היא מדברת. שהיא תפתיע אותנו בהכל. Который в этот раз, ну, скажем, поломает все шаблоны, какие вообще у нас были у представления אומרת автопилота. И שתשבור первый את כל מה שחשבנו על מה זה האוטופילוט, מה זה כנסים, זה יהיה משהו מיוחד שהם מארגנים אותו, כי הם באים משם, וכל הלידרים הגדולים החזקים גם שם, ואלו שהתפתחו ממצב הכי קשה, פיתחו רשת ענקית. такой, скажем, разрыв шаблона произошел. Я сегодня ожидаю יופי. возможностью, да, шикарным אז инструментом. עכשיו היא הולכת לתת לנו הדמיה. ולוקחים את העסק שלנו כחברה, כי אלו שמתעסקים, השותפים היקרים שמתעסקים, כי פירארי חזק, כי פירארי יפה ובוא נגיד חזקה עוצמתית. עכשיו מה שחשוב פה בכל העניין הזה של הפירארי הזה, שאם לפירארי העוצמתי הזה אין דלק, אז הוא לא עוצמתי, הוא כבר לא נוסע. מאוד חשוב להבין שהדלק המקצועי שאנחנו מקבלים זה הרבה דברים, זה המוטיבציה האישית, זה הרצון להצליח, הרצון לעזור לאנשים, מלא דברים, אבל אחד מהם זה כנס של האוטופילוט של החברה, שאנחנו נשמע שם דברים ויהיה פה משהו מיוחד, כדאי לכם באמת להמשיך לשמוע עד הסוף, אתם תראו שאתם תהיו מופתעים, אני אפילו נדלקתי, אני כבר רשום, אני נדלקתי עוד יותר על הדבר הזה. בואו נמשיך הלאה. כבר הנושא הזה אני כבר אמרתי לכם. עכשיו, היא הולכת להגיד מה הסיבות שאנשים לא טסים או לא נוסעים לאוטופילוט. אז יש כאלה אומרים, טוב, אם זה בקירגיסטן לא יהיה ים, נכון, שם יהיה כמו כנרת, משהו בהרבה יותר טוב, כאילו מים נקיים מאוד, בריאים לגוף, אוקיי, אבל אין ים, אז אני לא נוסע. אז עכשיו, או שאין לי כסף ואין לי איך לשלם טיסה, אוקיי? או שאני לא עשיתי יעד ולא, אז גם יעד צריך לשלם, גם טיסה אין לי. יש כאלה אומרים שאין לי בכלל כסף יש לי חובות, יש לי הלוואות, אני במצב קשה. יש את אלה אומרים שאני לא עשיתי פרומושן, יש כאלה אומרים שאף אחד לא קונה, עכשיו מצב קשה, יש כאלה אומרים
כאילו לא מתקדם, יש ילדים, אין עם מי לשיר ילדים, או יש את אלה אומרים שאין עם מי לשיר, כאילו הבעל לא מרשה, או אישה לא רוצה שאני אסע לבד, אז יש כאלה אומרים שיש לי דיכאון, לא בא לי לעשות שום דבר, וכולי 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 וכולי. פה מה שהיא מדברת, על כל מה שאמרתי עכשיו, אני מתקדם לנושא הבא, ופה היא אומרת דבר כזה, האדם שבאמת רוצה לעשות משהו, הוא מוצא דרך, באמת, והאחרים מחפשים, בוא נגיד, סיבות או כאילו מכובדות, למה לא? אוקיי? זה מאוד חשוב. מי שרוצה להצליח, מי שרוצה לעשות משהו עם עצמו, הוא כן מוצא דרך. ופה החברה מציעה דרך ועשתה המון חושבים, כולכם יודעים את ההיסטוריה, מה היה פה וכמה אנשים עבדו ומה היום, והחברה עשה או לומדת לקח מכל מה שהיא עשתה. ועכשיו היא אומרת לנו, יופי, אז מה יהיה לכם באוטופילוט החדש? אז אחד, יהיה לכם פורמט חדש, זה אומר שהשיטה של כל העברת נתונים וכל מה שהולכים לתת לנו היא שיטה מיוחדת. אז מה אנחנו מרוויחים שם? קודם כל מקום שאנחנו טסים בו, אנחנו מקבלים את ההתלהבות, בוא נגיד את ההרגשה הפנימית שהיא תשתנה לנו לכיוון העסק, לכיוון העניינים, לכיוון לעזור ולהצליח פה. דבר נוסף, אנחנו מדברים על אנשים לידרים גדולים, אנשים שמבינים עניין, שמתקדמים פה, שעשו פה המון עבודה ונראה את ההצלחות. יש פה עוד, חכו. דבר נוסף, מדברים פה שאנחנו גם נטייל בערים של קזחסטן, שזה אוויר נקי, תקשיבו, זה פשוט לא יאומן, ואני ממש רוצה שאנחנו טסים לשם. דבר נוסף, שיהיה לנו גם כמובן את הארוחה שכולם כבר אלו שהיו מכירים, עם כל הלידרים, עם כל הכוכבים של החברה, עם כל העניינים. עכשיו, דבר נוסף, יהיה לנו שם גם, מה שמעניין, שכל מיני דברים חדשים שאנחנו עוד לא הכרנו. בלי קשר, אנחנו נקבל עכשיו כל מיני משימות שאנחנו הולכים לעשות אותם, וגם בנוסף אנחנו נצליח איך להתקדם בקטע הפיננסי, איך אנחנו נעשה עסקאות בצורה תקינה, ואנחנו נראה גם כל הפרספקטיבות, כל הדברים שאנחנו נוכל להצליח, איך להקים אסטרטגיה אישית שנוכל להתפתח ולהצליח בקטע הזה, ובעצם איך אנחנו יכולים להקים את הרשת שלנו, ובוא נגיד את התהליכים ברשת שלנו. זה מאוד חשוב, הרבה אנשים פשוט לא יודעים איך לעשות את זה, ופה הולכים לעבוד איתנו ממש בללמד אותנו. קחו בחשבון, הרבה אנשים מדברים על תרגום, אני נוסע, אני גם צריך להתכונן שם, גם ידברו שם שאנחנו צריכים להגיע עם מחשבים ניידים, כי יש שם ממש לימוד, ובואו נתקדם הלאה. מה היא הולכת להגיד לנו הלאה? תראו, אני כעיקרון שמעתי את זה כבר כמה פעמים, אני רוצה להעביר לכם את המסר המקורי בעברית, היא אומרת הרבה דברים ברוסית, והיא מסבירה פה את הכל. עכשיו, מה עוד אנחנו הולכים לקבל? אם אנחנו באמת רוצים להרוויח על זה שאנחנו ממליצים לאנשים על ההצלחה שלהם, אז יופי, מה אנחנו הולכים ללמוד שם? אחד, איך אנחנו יכולים להרוויח כסף בלי לדעת איך למכור? איך אנחנו יכולים לעשות פה הכנסה בלי שאנחנו יודעים להציג את הדברים? לא יודעים לעשות מצגת. איך אנחנו יכולים להתקדם ולעשות צעדים, כאילו לעשות צעדים לרווח, בלי שאנחנו, כאילו לפי הביזנס פלן. ואיך אנחנו יכולים להילחם עם הפחדים שלנו. הפחדים שלנו האישיים. זה מאוד חשוב, זה עבודה פסיכולוגית, ובינינו זה שווה המון כסף, וזה גם טיסה לחול, למדינה למקום שהוא בו בריא, וכמו שהרבה אנשים נוסעים למקום לבריאות כזו, רטריטים, אז זה משהו דומה, וגם אנחנו גם נילחם על כל הדברים והפחדים שלנו, זה שווה את הטיסה בלי קשר. הלאה, אז אנחנו גם נדע איך להיות ממליץ קל בכל העניין הזה של הביזנס MLM, ואיך אנחנו נוכל לייצר אלגוריתם חדש של פעולה, ולייצר אסטרטגיה אישית
להתפתחות. יופי, זה הדברים שהיא בעצם מדברת פה על כל העניין הזה של אוטופיילוט וכל מה שיש שם. חכו, זה עוד קצה על המזלג, ברגע שהיא תסיים פה אנחנו עוברים הלאה. אז עכשיו, אם יש לכם כבר קבוצה, ברור שמי שטס יש לו אנשים, יש לו רצון לעשות פה משהו, יאללה, אם יש לכם כבר קבוצה, אז אתם יכולים, יש פה כמה דברים, המלצות שיכולים לפתוח לכם לעוד. אז איך להגדיל את הדור הראשון, איך בעצם לעשות שיתוף פעולה עם האנשים שהם קנו את המכשירים, רוצים לשימוש האישי, וגם הפרטנרים שרוצים לעשות עבודה. בעצם איך לבנות, בוא נגיד, קבוצה טובה, אוקיי? ואיך לעבוד איתה. מה צריך לעשות בשביל להצליח? מה צריך לעשות בשביל להתקדם פה? ואנחנו נבין גם איך להקים כאילו מודל של עסק שהוא מצליח, שהוא עמיד, שהוא כאילו לטווח הארוך, זה בוא נגיד ככה. הלאה, מה אנחנו עוד נקבל? אנחנו נקבל אסטרטגיה אישית, כמו שדיברנו, לפעולה שלנו, ממש גדילה איכותית, אוקיי? וגדילה איכותית של הקבוצה שלנו, וגם פרטנרים, וגם גדילה של הרווחים שלנו. כי חשוב, כמה שאנחנו רוצים לעזור לאנשים, רוצים לתת להם את התוצאות שלהם, חשוב גם שיהיה לנו תוצאות עם רווח, שאנחנו נרוויח מזה, שנוכל להתעסק רק עם זה, ונוכל לפנות את הזמן שלנו למשפחה. יופי, ממשיך הלאה. אז למה חשוב לבוא עם הקבוצה שלנו? הרבה אנשים מגיעים לבד, ובאמת אני גם לא חשבתי על זה, ואני אומר לכם, אני שיניתי וחזרתי בעצמי, לכן אני עושה את הוידאו הזה. חשוב, אנחנו כאילו באמת בואו נעבור על הסעיפים, אחד מהם שאנחנו נגיע עם הקבוצה, נקבל ידע, נקבל משמעות, שכולנו נחזור עם אותו ראש, עם אותו דבר. אני כלידר גם לא יכול להעביר לכל אחד את הרגש שהיה לי, אלא אי אפשר לתאר את מה שאתה רואה. כמו שאומרים, מאשר 100 פעם לשמוע, עדיף פעם אחת לראות. אתם מבינים את הסיטואציה? הלאה. אז אנחנו בעצם גם נדע איך נעצר את האסטרטגיה יחד עם השותפים שלנו, איך לעבוד, מה לעשות, לאן להתקדם. זה מאוד חשוב. דבר נוסף, את הפלן שאנחנו מייצרים, אנחנו מייצרים יחד עם השותפים שלנו כבר שעובדים איתנו. עכשיו, בנוסף לזה, זה גם חוסך לנו הרבה אנרגיה והזמן שאין לנו אותו. דבר נוסף, אנחנו בעצם מדליקים את כל האנשים עם האנרגיות טובות לבוא לפה, וזה חשוב. הרבה אנשים נפלו באנרגיה, וזה חשוב עכשיו להעלות אותה, אוקיי? ואז גם מה זה יכול לעצר לנו, גם בוא נגיד הגדילה טובה ומהירה לקבוצה שלנו, אוקיי? וגם יהיו משהו מעניין שיהיה לנו עוד ליוויים מעניינים של החברה עצמה לאחר האוטופיילוט. אני חושב שעוד מעט יחדדו את זה, ואנחנו נוכל גם לעמוד בכל מיני מבצעים החדשים הבאים, כי הצוות מוכן לפעולה. וכמובן בסוף של דבר למטה כתוב, אנחנו נגדיל את ההכנסות שלנו. תראו חברים, אני לא דוגל להכניס לאנשים לראש, תעשו כסף, תעשו כסף. לא, אני רק אומר שאפשר לעשות פה כסף טוב, אפשר פה לחסוך את הזמן, אפשר להיות עם משפחה, אפשר להרוויח בכבוד ולעזור לאנשים. זה מה שאפשר. תוציאו מהראש שבן אדם שמטפל לא מרוויח. זה לא נכון. זה לא נכון. לכם יש משפחות, לכם יש ילדים, אתם צריכים להרוויח, אבל העיקר שאתם תיתנו תוצאות לאנשים, תעזרו להם להצליח, ופה אנחנו נלמד איך לעשות את זה. דבר הבא, קחו בחשבון, אני כמעט ולא שומע מה היא אומרת, אבל היא אומרת לנו ככה, אז אנחנו יכולים לנסוע בכמה דרכים. דרך אחד, אנחנו צריכים לעשות את היעד. היעד הוא עכשיו 12,000 יורו, זאת אומרת, אם מישהו מכר שלושה סטים שלמים, 3,500 יורו, הוא כבר בפנים, הוא כבר יכול לטוס בחינם, כאילו טיסה, תעלה לכם, רק כל מה שיהיה שם יהיה ללא תשלום. זה אחד. דבר שני, אתם יכולים לעשות לכם, לנסוע בתשלום, ואז הם מסברים מה אתם יכולים לעשות בשביל להופיע גם בכנס של החברה,
אז אחד, אתם צריכים לשלם 300 יורו ל6 ימים, אוקיי? וזה מאוד חשוב פה, הסיטואציה הזאת, הם בדיוק מסבירים לנו. בתכלס גם מה שחשוב פה להבין, 300 יורו זה לא רק 300 יורו, תחשבו אנחנו משלמים על האפשרות שאנחנו מגיעים לכנס וגם יושבים באוכל עם כל הלידרים, יש לנו רק בוא נגיד 350 מקומות כאלו סך הכל ול6 ימים, מי שרוצה ממש לעשות את זה הוא ממש עכשיו יכול להיכנס לחשבון העסקי שלו ולקנות את האפשרות הזאת, לרשום לעצמו, תכף נסביר כמה יעלה במלון והכל, אבל חשוב פה להבין, זה משהו אחד, זה ל6 ימים להיות בכנס של החברה, זה יכול להיות העלות, וכמובן ההוטלים וכל זה בנפרד, עכשיו יש ל4 ימים, שזה 200 יורו, מאוד חשוב להבין שיש שם קצת הבדל בין 300 ול... הסיטואציה היא פשוטה, ב300 יורו אנחנו עושים ל6 ימים, ואנחנו נשארים, הולכים לכל האירועים שיש בחברה, ל3-4 ימים זה אנשים שמוגבלים ממשפחה וקשה להם להגיע, אז יכולים לבוא 3-4 ימים, כאילו האפשרות להיות שם זה תעלה 200 יורו. עכשיו פה לא מדובר הרגע על מקום של ההוטלים והכל, אנחנו מדברים רק להיות בכנס עצמו. ותכף תבינו מה העלויות שבכלל של להיות במלון שם, זה בכלל כאילו נסענו פה ממש לאכול שווארמה, זה המחירים שם. אבל בוא נמשיך ובוא נראה, היא הולכת להסביר לנו עכשיו מה כולל ב200 יורו, מישהו שלא יכול להגיע, מישהו שאין לו יכולת, מי שעושה החלטה ממש איטית ועד שיעשה, עד שיניע, עד שהכל, אז פה היא הולכת להסביר לנו מה הולך להיות, מה כולל ב200 יורו. בואו נזיז את זה. יופי, אז היא אומרת ככה, קודם כל, אם אתם רוצים לנסוע ב200 יורו ואין לכם את היכולת ב300, כמובן, איזה מבדל זה 200 ו300, כאילו 100 יורו, ואני לא הייתי עושה את זה, אבל הייתי לוקח את ה300, אבל לא משנה, זה החלטה של כל אחד. אתם צריכים להגיד לספונסר שלכם, והספונסר צריך לפנות או אליי כשואורום או גם ללידר, ואני אסדר לכם את היכולת, שתוכלו להגיע ואני אמסור את המסר, אני עושה רשימה ואני אעביר אותה הלאה. ועכשיו אתם צריכים להבין שאתם צריכים לעשות את זה עד 1 לאוקטובר, אין לנו מלא זמן. За 300 евро, может быть, еще и такие тоже будут. Сообщить спонсору, лидеру, который формирует список. Есть риск остаться без подарка. Далее, сдать либо... עוד משהו חשוב, שאם אתם תעשו עד 1 לאוקטובר, אתם תצליחו גם לקבל מתנות שמכינים לכל אחד. אם אתם לא תעשו את זה עד 1, אז לא תוכלו לקבל מתנות, כי מאוד יהיה קשה לדעת כמה לעצר וכמה לעשות, הם עושים את זה ממש לפני ומראש, שלא יהיה בדקה 90. Окей. Наличными 199 евро сразу, у кого есть такая возможность, либо хотя бы, 100 евро забронировать уже само участие, а потом наличные остальные довести. И сразу после оплаты ваша задача попасть в чат автопилот 6. בדיוק, לאחר התשלום היא אומרת שאנחנו צריכים להגיע ישר לצ'אט, כאילו להגיע, אני אקשור כל מי ששלם, אני אתן לו אפשרות להיכנס לצ'אט של האוטופילוט 6, כמובן, דברים שאתם לא מבינים, תוכלו לשאול, חבר'ה, תראו, הרבה אנשים אומרים ברוסית וזה, אין בעיה גם לעשות לכם צ'אט מיוחד בעברית, אני אנהל אותו, אני אכניס לכם את כל מה שיש בצ'אט הרוסית, לתרגם את זה לעברית, אין לי בעיה, זה תעסוקה בשבילי, אני אנסה כל מי שרוצה לנסוע, יאללה, אם יהיו מספיק איזה 5, 6, 10 אנשים, אני אעשה לכם את זה, אין לי שום בעיה. בואו נמשיך הלאה. זה מה היא אומרת לנו. Потому что проживание, ну как это бронируется, это тоже мы покажем, расскажем, там все легко и довольно-таки недорого. Идем дальше. Минуточку. יופי, עכשיו היא הולכת להסביר לנו כמה עולה להזכיר שם דירה. מלון, תראו. מלון הוא בא זוגי, אתם רואים זוגי פה, לכל אחד זה 25 יורו ללילה. זה כלום, 100 שקל. 100 שקל ללילה, חברים. אתם מבינים? יש גם יותר יקרים, זה תלוי במה זה יתפתח, אבל זה פשוט, ותראו איך זה נראה, זה ממש הוטל יפה, וחבל. Для тех, кто едет за свой счет. Айнура Адамалиева, она промониторила все отели Бишкека. זאת אומרת, מישהי הלידרית גדולה, היא ממש עשתה את כל המחירים. קחו בחשבון שזה גם
יחד עם ארוחת בוקר, זה חבל על הזמן. 25 евро в сутки. С списке хотя бы 100 евро забронировать участие. Зависит от вашего выбора. То есть какой отель вы выберете, соответственно, такая цена и будет. То есть в чате בדיוק, автопилот. אז הרבה תלוי עם איזה מלון אתם תבחרו. תכף היא תסביר גם איפה תהיה האירוע. האירוע לא תהיה במלון. כולנו צריכים להגיע לאירוע הזה. אז גם זה יהיה, הם ידברו איתנו על עוד אופציות, אבל בינתיים תראו בהמשך מה היא מדברת. До нашего мероприятия выполняют промоушены. Есть еще пока свободные номера в отеле «Жанат». Здесь עכשיו היא אומרת שיש לנו אופציה לעשות, לקחת מקומות בהוטל של ז'נת, שזה הוטל איפה שכולנו נהיה, כל האלו שעשו את הפרומושן. יש בינתיים מקום פנוי. עכשיו יש לכם אופציה כזו, 60 יורו ליום, זה כבר, כי זה הוטל 5 כוכבים ליום, ואתם גם אוכלים וגם יש לכם גם ארוחת בוקר, גם ארוחת צהריים וגם טרנספר, זה כאילו לוקחים אותנו למקום של הכנס, הלוך חזור, קיצור, נסיעה לאן שצריך, אוקיי? ופה זה 3 אנשים בחדר, זאת אומרת אתם צריכים לתרגן, 3 אנשים איתכם, יאללה צאו ביחד, יהיה לכם 180 יורו, לכל אחד 60 יורו, הכל מאורגן, 3 בחדר, כולם ביחד, זה מי שרוצה להגיע, ששלם את ה-300 יורו בנוסף, ואז הוא יכול לבוא גם להיות בהוטל, כאילו הוא עשה את היעד, אתם מבינים? עכשיו פה זה 3, עכשיו אם אתם רוצים להיות לבד, אלא להרגיש את עצמכם בוסים, להיות לבד בחדר, אז זה כבר מכפיל את המחיר ל-140 יורו ליום, שזה כבר גבוה מדי, למי שאין לו כסף, למי שיש לו כסף זה כלום, אבל בתכלס 140 יורו ליום זה 400 שקל, בישראל זה היה עולה 800 שקל, מלון 5 כוכבים, לא נראה לי אפילו 1200 שקל, נסו לעשות עכשיו לשריין באילת ותראו כמה זה יכול לעלות לכם, אוקיי? ну, скажем, тоже разные варианты проживания. Можно подписать весь поезд и приехать уже в Бишкек עכשיו в פה поезде. מדברת איך להגיע, אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים להגיע אחרת, אנחנו יכולים פשוט, אנחנו יכולים רק לטוס, אנחנו לא גרים באזור, להם יש אפשרות להרבה אנשים בעצם להגיע. עכשיו בוא, יש לנו כמה שלבים של אוטופילוט, מה אנחנו הולכים לעשות שם, ואיך בעצם, בוא נגיד, לקבל את החוויה. אז בוא נתחיל להסביר מה היה. אז אם ניקח עכשיו בפועל, יש לנו שלוש שלבים. שלב ראשון זה לפני אוטופילוט שאנחנו מגיעים, זה כאילו המראה, ידבר על זה גם פרזידנט בשבועי שלו שהוא מציג, אני אנסה לראות את זה שוב וננסה להכניס את זה למצגת הזו. דבר שני, אוטופילוט בעצמו, שזה משהו מיוחד, משהו מורכב שעשו את זה, וגם אוטופילוט זה אחרי אוטופילוט אנחנו נקבל ליווי של כל המנהיגים עד שנה החדשה, עד 2024, זאת אומרת עד 31 לדצמבר, נקבל ליווי שנגדל ונתקדם. חברה לקחה את זה מאוד רציני, חבר'ה קחו את זה גם רציני, ההזדמנות הזאת לא תמיד תהיה לכולנו, אתם מבינים את הסיטואציה? בואו נמשיך הלאה, בואו נראה מה הלאה יהיה. עכשיו, אז מה המטרות שלנו? אחד, אנחנו באמת צריכים לעשות את הפרומושן. בואו חבר'ה, תעשו פרומושן, תכף תדעו מה המבצע, עוד שנייה, זה עוד אותו פה, ולמה יהיה לכם כדאי לעשות, ותצליחו להרוויח גם כסף לאוטופילוט, גם לעזור לקבוצה שלכם, גם, בואו נגיד, להוציא את הקבוצה שלכם מדיכאון הזה, להציע אותם לנסיעה מעניינת בחול. תבינו, זה כדאי. אולי לא כולם עבדו את זה כצוות, לא עבדו כמשפחה, הם עובדים ככה. בואו נלמד מהם איך להיות משפחה אחד, וליהנות ביחד גם בעבודה הזאת. לכן זה גם ייתן לנו חוויה טובה להמשך. Сейчас, дорогие друзья, мы объявляем такое активное движение, взлет на автопилот. И что же нужно сделать? Нужно поставить цель. Первое, да выполнить пром, да, то есть если там осталось чуть-чуть дожать, давать промежуток. Мы уговаривали, чтобы он дал такую шикарную акцию, הולכת להסביר לנו על המבצע,
מה שהיא מסבירה שם, שאנחנו שכנענו את הפרזידנט לתת לנו מבצע, וזה לא היה יום אחד, זה היה זמן, שבועיים נראה לי, עד שהם הכריחו וניסו לשכנע את הפרזידנט לתת מבצע ממש משמעותי, שהרבה אנשים ירצו לעשות את השלב הזה, גם לעשות הרבה יותר מחירות של המוצר, בשביל להגיע לאוטופיילוט, וגם שיהיה להם רצון להצליח פה. אז יופי, אז מה המבצע? המבצע, תתכוננו, אתם כבר רואים שיש מכשירים ויש חבילת מתנה, והמתנה היא ככה, כל מי שרוכש סורק החדש ששווה 1,400 יורו, אוקיי? כל מי שקונה לעצמו בעסקה דבר כזה, הוא יקבל לייב קונטקט מתנה, 864 יורו מתנה, 3,000, כמעט 3,700 שקל מתנה, ממי שרוכש את העסקה. תחשבו, מי שקונה סורק חדש, מאזן, וזה הוא מקבל גם עוד לייב קונטקט. ותבינו באחד, לא הסברתי לכם הרבה על קונטקט, אבל קונטקט עושה עבודה מדהימה ומזרז תהליכים, הוא ממש חבר טוב ל-Life Balance ול-Life Expert, הוא ממש משלים את התהליכים, וחשוב שלכל אחד יהיה לפחות אחד כזה במשפחה, ויהיה לכם, כל מי שירכוש עכשיו, עד 30 לספטמבר יקבל Life Contact מתנה. חברים, זה ממש משמעותי, זה יכול לשפר לכם זווית ראייה ולקדם את הנושא הזה, ותבינו, זה לא פשוט, אבל זה כיף לקבל מתנה כזו. אני אפילו סיפרתי את זה לחיים, חיים אומר, מה, אני קניתי מזמן ורציתי לקבל, גם רציתי לקבל קונטקט וקניתי 2, יכולתי לקבל 2 קונטקטים. הוא שואל את השאלה איך אפשר לעשות קומבינה, אמרתי לו אין קומבינה, מי שרוכש עכשיו מקבל. תבינו, ככה זה. בואו נתקדם הלאה, בואו נראה מה הם הולכים לספר לנו עוד, וככה. אז אומרים מה העזרה שלנו. עכשיו תכלס מה הולכים לעזור לנו? הם. בנוסף בואו נחזור על זה קצת. אז מה שחשוב פה להבין, העזרה שלנו, מה שהיא אומרת, עד לפני שאנחנו מגיעים לאוטופיילוט, מה אנחנו צריכים לעשות? איזה עזרה נוכל לקבל? קודם כל, הם עכשיו מייצרים צ'אט, כל מי שרוצה להגיע, כל מיני דברים להציע לנו איך להתקדם, אם יעשו מצגות, אם יעשו המון דברים, אני מוכן לעזור לכם. מי שרוצה להצליח, רוצה להביא אנשים, רוצה לעשות זום עם האנשים שלכם, אני מוכן להשתתף בזום הזה, אני מוכן לעזור לכם. חבר'ה, תתעוררו באמת, מי שרוצה באמת לעשות עם זה משהו, יש לכם אופציה ואני מוכן לעזור. תראו, עוד מעט יהיה פה סדר, חבל על הזמן, יהיה פה הרבה סרטונים. תראו, לא הכי קל היה לי לעשות את זה בהתחלה, אני גם מתמקד על העבודה שלי, אבל אני רואה שהכל מתקדם, החברה מתקדמת, החברה משתפרת. עוד אותו יהיה לכם הכל מוקלט, הכל אמיתי, ויהיה לנו שם, כל מי שיגיע איתנו, כל לידר שיגיע לשם, אנחנו ביחד נרכיב כזה ביזנס פלן חזק, כזה רעיונות יהיו לנו, נוכל להרכיב מצגת חדשה טובה יותר, רעיונות שיהיה לנו, נתחבר כצוות אחד. ועכשיו, תיקחו את זה לכם בידיים, אל תפספסו את הזמן הזה, אתם מבינים? אז הלאה, בואו נמשיך הלאה, בואו נראה מה הולכת להגיד לנו הלאה. ותראו, זה מאוד קשה לתרגם בן אדם ביחד עם זה. עכשיו היא הולכת להסביר לנו מה אנחנו רוצים באמת. אנחנו רוצים שאנשים יעשו פעולות, אלא לא סתם דיבורים, לא סתם סיפורים, אלא פעולה. מה צריך לעשות בשביל להתקדם הלאה? יאללה, עכשיו היא הולכת להסביר לנו קצת. Быстро обсудили и побежали выполнять промоушен. Вот, идем дальше. Идем дальше. Хочу еще раз напоминаю, этот автопилот не как все автопилоты, не пропустите, потом сильно будете жалеть. партнеры еще потом מה שהיא הולכת להסביר פה, שהאוטופילוט הזה הוא לא כמו האוטופילוט כמו כולם, ובאמת, היא באמת אומרת את זה. אני רוצה להבין שהם לא סתם אומרים שזה יהיה מיוחד, זה באמת יהיה מיוחד, הם עושים את העבודה הזאת וחשוב לחברה עצמה שהכל יהיה מיוחד. תראו, יש פה כמה תמונות ממקומות שאנחנו נהיה, ואם עכשיו אני קצת אקדם את הוידאו, אתם תראו, אנחנו הולכים לעשות ביקור. כל מי שעשה את ההזמנה ב-300 יורו וקנה את היכולת, את הדבר הזה, אז הוא יכול קודם כל לקנות את זה, באמת. אם הוא עשה את הפרומושן, הכסף יחזור לו בחזרה. או את זה בחשבון, אני ראיתי את זה אצלי, היה חסר לי 50 יורו, לא שמתי לב, המחזור, ואיך שעשיתי את המחזור הזה, ה-300 יורו חזר. הייתי בהלם. אז יופי. אז כל מי שעשה את הפרומושן,
הוא יכול להיות במסעדה מאוד מאוד יקרותית אצלהם בקזחסטן, קירגיסטן, אני ממש מתבלבל בין זה, ורק מי שעשה את הפרומושן הזה של ה-300 יורו, ומישהו קנה את זה, ואפילו שלא בנה, או עשה אותו וקנה, והכל יכול לבוא לפה, ותראו, זה מקום מיוחד, אנשים יהיו שם בתלבושת, בליבוש של פעם, אוקיי? ליבוש של כמו כאילו אנחנו אוכלים עכשיו, בעוד לפני איזה 500 שנה במקום, אנשים לבושים אחרת, מתנהגים אחרת, האוכל פה איכותי, אז בואו נגיד, זה מסעדה של 400 איש, שהיא מסעדה הגבוהה, 350 משהו, הגבוהה, החזקה, הטובה ביותר, והלידרים גדולים של קזחסטן מאוד אוהבים לבוא ולאכול שם, לא כל אחד יכול להרשות לעצמו להגיע לשם, תיקחו בחשבון, לשם אנחנו נגיע, לאחר הביקור הזה, לאחר ארוחה, אז שם אנחנו נגיע, קודם כל ב-30, אנחנו מגיעים ב-31, אנחנו הולכים לפה, לסופרה, אתם יכולים להיכנס ולראות באינטרנט מי שרוצה ובא לו, אחרי זה אנחנו הולכים להתעל בערים של קזחסטן ולשום אוויר צח, יהיה לנו שם גם אחרי זה ארוחה, נתעל, נקבל אנרגיות חדשות, תבינו, זה משהו מדהים שיש לנו כזה דבר להתעל, וזה לא לבד, חבר'ה, זה עם אנשים שאנחנו נכיר יש אולי מישהו שטס כבר, הכיר אנשים שם, אני למשל נוסע, זה כאילו עם חברים אני נוסע, כי אני כבר מכיר שם את כולם, מה שחשוב פה להבין אחרי כל הסיפור הזה, מראשון לשני, ראשון, שני, שלישי, תראו תכף בהמשך, אני אראה לכם, ראשון, שני, שלישי אוקיי, בנובמבר, אנחנו קודם כל נהיה, זה העולם שאנחנו הולכים ללמוד שם, חבר'ה, 1,000 איש בפנים, זה נראה כמו מוזיאון, היא מספרת פה שזה כמו מוזיאון, מסביבו יש מסעדות כאלה של 350 איש מסביב, שם אנחנו בעצם נלמד, יהיה לנו הצגה וכל מיני דברים שאנחנו נראה את הפתיחה של את כל האירוע והכל יתחיל להיות שם, ונוכל במסעדה ליד, או כמה מסעדות מיד, כמה שאנחנו ניכנס לשם, ותראו, זה יהיה מאוד מעניין שהפעם הם בחרו מקום שהוא מדהים, שהוא, אין לתאר את זה, חברים, אין לתאר עד כמה זה כיף ועד כמה זה יפה. חשוב פה להבין, הם מאוד מאוד משתדלים לעשות את זה ברמה הכי איכותית שיש, ובהמשך, כמו שמדובר, יהיו פה גם לימודים שהם יהיו רק לידרים גדולים, אלו שכבר מעל מנג'ר ולמעלה, אתם צריכים להגיע, כל מי שמעל מנג'ר ומעלה חייב להגיע עם מחשב נייד, חייב, יש שם אפשרות ללמוד, להתקדם, ילמדו אותנו איך לראות את הקבוצה שלנו, איך לחזק את האזורים החלשים שלנו, זה יהיה מאוד חשוב, זה יהיה בעצם ברביעי לנובמבר, וזה ספציפי לאנשים שהם מעל הדרגה, כאילו מנג'ר ומעלה. מאוד חשוב להבין, הם רוצים שאנחנו נירשם ונצליח ונגיע, שנוכל ללמוד פה, וכולם רוצים להצליח. חברה מצליחה, לכל לידר זה טוב שחברה מצליחה והיא יודעת לתת לנו מענה. הרבה אנשים אמרו, רוצים ללמוד, רוצים לדעת איך להשתמש במכשיר, זה, הרבה דברים אנחנו נלמד שם, גם על העבודה וגם על זה, לכן יש לזה כדאיות למה להגיע. הלאה, מה אנחנו נעשה הלאה, וזה יהיה מאוד מעניין. תראו, כמו שאתם רואים בתמונה, זה בוא נגיד, זה יהיה הארוחה הזאת שמתלבשים יפה והכל, כמו שהיה שם כבר, בעצם במסעדה של 5 כוכבים שנפתחה לא מזמן, שזה המסעדה שלא ראיתם בחיים, תראו איך זה נראה, זה פשוט מאלף, אנשים השקיעו שם בוכטות, אנחנו נהיה כאילו אנחנו נמצאים בחלום, זה יהיה ממש חלום, ובאמת, אני לא מבין למה הם לא עשו את זה קודם, למה לא באנו לשם קודם, זה פשוט חלום, זה פשוט הצלחה, ולאחר כל האוכל הזה, ארוחה והצוגה וכל מיני דברים חדשים, יכול להיות גם יציגו שם מכשירים חדשים, לא הולך להגיד לכם, כל מי שיגיע יראה וישמע, אולי אפילו יקנה במקום, לא יודעים, קחו בחשבון. הלאה, מה היא מספרת לנו? שיהיה לנו גם, אנחנו נלך לדיסקו, קחו בחשבון, מועדון הזה ספציפי, הוא יהיה סגור רק לחבר'ה של ביזנס פרוצס טכנולוגי, והדי-ג'יי הכי גדול במדינה שלהם,
הכי תותח שיגיע, והמועדון יהיה סגור רק לנו, נוכל לבלות, ליהנות, ויהיו לנו שירים טובים עם כל האנשים שהכרתם, זה יהיה כמעט בסוף, אתם תדברו עם הרבה אנשים, יהיו לכם חברים, ויהיו לכם אפשרות ליהנות יחד עם כל החברים האלו. תבינו שהדבר הזה מדהים, שעושים לנו פה טיול כזה, שגם חוויה, גם לימודים, גם ידע, וגם מוטיבציה, וגם מנוחה, וגם שחרור, הכל ביחד בינינו, זה שווה הרבה יותר זה כמו שאנשים לוקחים איך קוראים לו, בים, והולכים שבוע ביחד, תחשבו, זה משהו דומה כזה, רק בכל מיני מקומות אחרים, זה פשוט מדליק ומדהים. אז אני אומר שכדאי לכל אחד לנסוע לשם, לטוס, לראות את העניין הזה, להידלק, אפילו שאתם לא מבינים רוסית, אני אתרגם כמה שאני יכול, בואו ניקח מישהו גם שמבין רוסית, שגם יעזור לתרגם. תראי חברים, דווקא עוד יש משהו עוד מעניין פה, חשוב להבין שהחברה, יש שם גם קונפרנציה עולמית של ביזנס פרוצס טכנולוגיה, לא רק אוטופילוט, מי שרוצה לטוס ורוצה להישאר, אז מה היא אומרת לנו פה? ב8 לנובמבר תהיה קונפרנציה, שזה בעצם קונגרס, כנס של החברה עולמית, יבואו הרבה אנשים מהעולם לשם, מי שרוצה להישאר עוד, אז הוא יכול להישאר עד שישי, אנחנו נשארים עם החברה, עוד יומיים יכולים להישאר שם לטייל, ובשמיני, כאילו יום אחד, כאילו אנחנו באוויר, משישי לשביעי, משביעי לשמיני, זהו, משמיני אנחנו כבר בקונפרנציה של החברה. אז לכן מי שטס עכשיו, תחשבו, מ-30, אנחנו נחזור ב9 לנובמבר, אנחנו נהיה בחול כל כך הרבה זמן, ועם כל האנשים, עם כל האנרגיות, אנחנו נחזור אנשים אחרים, עם הרבה מוטיבציה, עם הרבה רצון לעזור, עם הרבה הצלחה, עם הרבה אפשרויות, עם הרבה הבנות, לאן אנחנו יכולים להגיע, איך אנחנו יכולים להצליח. האנרגיה הזאת היא חסרה להרבה אנשים, ההצלחה היא, אם אתם רוצים באמת לקבל את האנרגיות, אתם צריכים להיות עם אנשים שיש להם את האנרגיות, יש להם את הרצונות, יש להם את היכולת להראות לכם את העוצמה, שתלבישו את זה לעצמכם, תרגישו את זה לשנייה, תגידו וואו, גם אני רוצה, גם אני יכול, איך אני יכול, בואו והם ייתנו לכם את כל הכלים, לכן חשוב מי שמגיע גם להישאר ל8 לנובמבר, וזה יהיה עוד יותר מעניין, שאנחנו נהיה משהו באירוע כפול, ובואו נמשיך הלאה, מה יש לנו פה הלאה? הלאה היא מסבירה לגבי הפרויקט הליווי, בעצם ילוו אותנו אונליין, כל מי שהגיע לכנס, אנחנו נוכל להשתתף עם החברה, ילוו אותנו, יעזרו לנו, ייתנו לנו כלים, זאת אומרת נעשה קבוצה יחד עם לידרים ייתנו לנו עצות, תראו, דבר כזה עוד לא היה, באמת לא היה משהו ככה שמישהו רצה ללוות ולתת ליווי ולתת ליווי ולתת ליווי, יש לנו את האופציה לקבל את הליווי הזה, חבר'ה, תנצלו את ההזדמנות, באמת, אני מגיע, אני לא מנסה לשכנע אתכם, אין לי איזה משהו, איזה רווח מיוחד שמשלמים לי על זה, אני עושה את זה מהלב כי אני מבין שזה חשוב לכל אחד מכם, זה ישנה לכם את החיים, זה ישנה לכם את הזווית ראייה, זה ישנה לכם את הכל, לכן כדאי לכל אחד להגיע ולהיות שם, אוקיי? מה הלאה? אז מה אנחנו צריכים לעשות בשביל להגיע לאוטופילוט 6? בואו נעשה סיכום. 1, לשים מטרה שתתחבר לנו לתוך העיניים, רוצה להגיע. קודם כל להחליף באין לא יכול, איך אני יכול, בסדר? לשים מטרה. הלאה. ואז אנחנו ניכנס לצ'אט של אוטופילוט, ונתחיל להיות שם בפנים ונקבל הוראות. הלאה. אנחנו צריכים לעשות את הפרומושן, ולהגיע, לקנות לנו כרטיסי טיסה, ולהגיע לשם. דבר נוסף, אנחנו יכולים מהר להרוויח כסף, גם לאוטופילוט הזה, כאילו בגלל שיש לנו את המבצע החדשה, מבצע חדש, לא יודע, אני רוסי, בסדר? הלאה, דבר נוסף, אנחנו צריכים לעשות, לשמור לנו את המקום בנוכחות, או ב300 יורו, או ב199, מי שרוצה ואיפה הוא רוצה להיות, אני חושב ש199 בשביל הישראלים זה לא רלוונטי, לשלם את ה300 ויאללה, לפי דעתי זה מה שהכי טוב, לקבל את כל המנה השלמה, להיות בכל המקומות יחד עם כולם, זה לא, 100 יורו לא ישנה לנו את החיים, אנחנו לא נמצאים באזור ש100 יורו בשבילם זה ההכנסה שנתית, אתם מבינים? הלאה,
אז עכשיו אנחנו צריכים להתקשר לכל אחד שאתם חושבים שהוא תותח, שחושבים שאפשר להצליח איתו, שאתם רוצים להעלות לו מוטיבציה, שאתם רוצים לעזור לו להצליח, לעזור לו להתקדם, לעזור לו לממש את היכולות שלו, אז אתם תתקשרו אליו, תסבירו לו, תספרו לו, או תשלחו לו את הסרטון הזה, שיראה, שיבין כמה אנרגיות הוא יכול לקבל. אתם יודעים, אני ראיתי פעם מי שעשה כנס בישראל, הרבה אנשים עושים כנסים, ו1,000 יורו עלה רק הכנס של יומיים, וזה בכלל לא בית מלון, זה בכלל לא טיול, זה בכלל כלום, רק ההסברים איך להצליח, איך להתקדם. פה תחשבו, יהיה לכם כנס 6 ימים פלוס עוד יומיים מי שירצה לשער, אתם יכולים גם על הדרך להיטען בהמון ניסיונות של מלא אנשים שעשו, ועשו עבודה קשה לכנס, עובדים עד היום. תבינו כמה חשוב להגיע לשם. מה זה 300 יורו? מה זה 300 יורו? לטוס למדינה אחרת? מה זה להזכיר 45 יורו למלון? כלום, זה לא כסף, לא כסף. אז מי שתכנן נסיעה לחו"ל, שישתמש בזה, שייסע במקום הנסיעה שהוא תכנן לפה, ואתם תהנו יותר, תאמינו לי, תהנו יותר, ואני נוסע לשם. אז עכשיו, אני אתן לכם לינק להקלטה הזו, תשלחו לכל אדם, שכל אחד יראה את זה, ותדברו עם כל הנציג שלכם, כל אחד שרוצה להיות בחול, כל אחד שרוצה לראות מה זה העסק הזה, כל אחד רוצה לראות על העסק הזה מזווית אחרת, ולהבין. תבינו, אני לא מדבר רק על כסף, אני מדבר פה רגע על חופשה, על ידע עסקי, על ידע לקדם, על יכולות, על פיתוח ראש שלך, ואנשים לפעמים ראש מרובע, אנחנו צריכים לפתוח אותו, לראות את העולם, לראות את ההצלחה. אז חבר'ה, זה שווה את זה. זה שווה את זה. כמה כבר יעלה לכם? נגיד כל 6 ימים יעלה לכם 500 יורו, דוגמה. 500 יורו, זה כסף. 2,000 שקל. 2,000 שקל. כל הדבר הזה, זה לא כסף, חבר'ה. אז תיקחו את עצמכם בידיים, תעשו את השלב הזה, תלחשו את זה. מקסימום מי שיעשה את היד שלו, הוא יקבל את 300 בחזרה. ממש, אני ראיתי את זה, ממש נחזר. מי שירצה אני אראה לו את זה אצלי בחשבון, ממש. חייבו אותי, ואז כשעשיתי את המחזור, הכסף חזר. יש לכם הזדמנות, תעזרו לאנשים אחרים שמחכים, שרוצים להיות בריאים, שרוצים תוצאות, שרוצים הצלחות שלהם. אולי יש הרבה אנשים שרוצים לעבוד עם עסק שכיף איתו, עסק שלא קשה איתו, עסק שלא קובעים לך מה לעשות, אתה עושה את זה מהרצון שלך. ונלמד איך לעשות את העסק הזה פה, באמת איך לעשות. הרבה אנשים לא יודעים. מי שבאמת דיבר פה, הרבה אנשים דיברו, לא יודע, לא לימדו אותי. בבקשה, יש לך אפשרות לדעת, תגיע, תלמד, תדע ותשאל שאלות. יהיו לכם שאלות לגבי בריאות, תגיעו ותשאלו שם. הכל. אם יש לכם דברים שאתם רוצים להגיד שחסר לכם, נגיד בתמיכה ככה וככה, בתוכנה ככה וככה, נוכל למסור להם. יש לנו המון דברים שאנחנו יכולים לעשות, חברים. קחו את עצמכם בידיים ותצליחו. אוקיי, אז בואו נקדם הלאה. מה היא תתן לנו עוד? כי אני רואה שבמחשב שלי עוד שנייה ייגמר הסוללה. אנחנו נעשה ככה שלא ייגמר לנו. תראו, בואו נתקדם הלאה. היא הולכת לדבר איתנו עכשיו על מה יהיה אם אנחנו לא נגיע. באמת, חבר'ה, אם אתם לא תגיעו, אז לא יהיה לכם התקדמות. אז אתם לא תפתחו את האישיות שלכם ולא יהיה לכם אסטרטגיה. אז לא תעבירו את האסטרטגיה הזאת לצוות שלכם. האנשים שלכם יגידו, מה, למה לא שכנעת אותי לבוא? למה לא שכנעת אותי לבוא? או למה לא אמרתם לי לבוא? הרבה אנשים אמרו לי את זה כמה פעמים. אז עכשיו, לא יהיה לכם מספיק דלק להצלחה ולהניע את העסק, ואתם רואים מה המצב שלכם היום, אוקיי? וגם, קחו בחשבון, הקבוצה שלכם, שלא תקבל מרץ ואנרגיה, היא תהיה חלשה וחלשה וחלשה וחלשה, וגם בתכלס אנחנו בעצם נעבוד כביכול כמו פעם, בצורה ישנה. לא נכניס חידוש, לא נכניס איזשהו טורבו לדבר הזה. חשוב מאוד להגיע לפרויקט הזה ולקבל גם ליווי שהם הולכים לתת לנו. תראו, זה לא שמעתי עוד. כדאי לנו שנגיע לליווי הזה. חבר'ה, תהיו יותר רציניים, קחו את עצמכם בידיים, תעשו את הכל שאתם תהיו, שאתם תצליחו. תתנו לכם צ'אנס נוסף, תתנו לכם הזדמנות נוספת, לראות את העולם עם עיניים
שונות, לא עם עיניים עם בן אדם שלא רואה את העסק, לא מבין איך לעשות, לא מבין כלום, אני זה, עם נגטיביות, עם פוזיטיביות. לאחר מכן יהיה לכם הזדמנות לעשות צעדים טובים יותר. הם עבדו על הפרויקט הזה מאוד קשה, לכן אני רואה כמה היא מעבירה אנרגיות, כמה. אגב, אני אשלח לכם גם ברוסית וגם בעברית. קחו את זה בחשבון, תעשו את הצעדים שלכם, ודבר חשוב, מטרה, אני משתתף באוטופיילוט. זה המטרה, אתם מבינים? ודבר הבא, מה שהולכת להסביר פה, מאוד חשוב להבין. בן אדם שאין לו שום מטרות, אז איך הוא יצליח? יש לו רצון לא לעשות כלום, עייפות, אין לו כוחות בקיצור קשה להגיד את זה, לייצר דברים חדשים, וגם יהיה לכם בעצם, איך אני אגיד לכם, כל כך המון דברים. מה שהיא אמרה פה עכשיו, מאוד חשוב להבין, היא אמרה שהיא תשתף איתנו את לא רק הצלחות, דברים שהיא לא הצליחה בהם, את ההרגשה הפנימית הקשה שהיה להם על כל הסיפור הזה, איפה היא לא הצליחה ומה היא עשתה בשביל להצליח. תבינו, סיפור אמיתי של בן אדם הולך לתת לכם הרגשה והבנה מה אתם עשיתם לא נכון, מה אפשר לעשות שתצליחו, מה אפשר לעשות ככה שאנשים שלכם יהיו בריאים. תבינו, הם הצוות הכי גדול בכלל בחברה שלנו, שיש להם ההצלחות הכי גדולות של בריאות. גם שם אפשר לשאול איך להצליח בתחום הבריאות, לעזור יותר טוב לאנשים, איך לפזר את זה, יש להם מלא שיטות. ממליץ לכם לעשות את השלב הזה. חבר'ה, קחו את עצמכם בידיים ותעשו את השלב הזה. פשוט תעשו את השלב הזה. Делиться с вами на нашем автопилоте, возможно, а другой не можете принять решение, и не можете позволить себе такую, возможно, даже ровное число. Ее можно просто один раз увидеть. С автопилотом то же самое принять решение, и не можете позволить себе... יש לכולנו זכות לחיות ללא הגבלה, לא לפחד ממחר. אם אתם רוצים להצליח, תבחרו בלהגיע באוטופיילוט, ואתם תצליחו. חברים, אני רוצה להגיד לכם משהו אישי. אני עושה את זה בהתנדבות, כל התרגום הזה בשבילכם. תצליחו, תגיעו, תלמדו, תדעו. כל מי שיש לו שאלות, תרשום אותם בבית, תכין את הכל, תגיע לאוטופיילוט, תקבל תשובות, אם זה בעסק, אם זה בבריאות. תכינו את עצמכם באמת, תפסיקו לבכות ולהגיד אף אחד לא עוזר לי, אף אחד לא תומך בי. יש פה עכשיו אפשרות לקבל את העזרה, לקבל את התמיכה, לקבל את הידע, לקבל את המוטיבציה, לקבל הרגשה פנימית, לשנות משהו בגוף, לשנות את הזווית הראייה שלי ולהצליח פה. אז יאללה, בואו תצליחו, בואו תגיעו לאוטופיילוט, ואני איתכם וכולנו איתכם. בהצלחה, היה איתכם איתי דדשב, שואורום חיפה, משלוחים בכל הארץ, בהצלחה, ונתראה באוטופיילוט החדש.